הרבה פעמים אני נכנסת לפייסבוק ואני רואה בנות שמכרו את הציוד שלהן. זה כל כך מעציב אותי, באמת. אני מכירה מקרוב את תחושת התסכול הזאת. הבעיה שהן כבר איבדו אימון בעצמן, לא מאמינות שהן באמת יכולות לעשות עבודה טובה. אבל את יודעת למה? כי לא היה שם אף אחד שילווה אותן יד ביד ויחזק אותן וירים להן. ייתן להן את המסלול ואת השביל לביצוע עבודה נכונה ומקצועית. הם פשוט סיימו קורס ונזרקו למים העמוקים ולא הצליחו לשחות שם. את כבר השקעת אלפי שקלים, הרי כבר עשית את זה. היה לך חלום מאוד מאוד גדול, להצליח. כל מה שנשאר זה רק כיוונון, עוד טיפלה כדי להגיע למקום שבו את חולמת להיות. הרי בחרת את התחום הזה לא סתם. את בחרת אותו כי היה לך חלום ענק, חלום שחיכית כל כך להגשים אותו. שתדעי שאת לא רחוקה ממנו, וברגע שתרצי את ההצלחה שלך, אני מבטיחה לך היא תהיה שם. אני גם הייתה תקופה שלא האמנתי בעצמי, ואני חיכיתי שרק מישהו יבוא ויגיד לי, את תצליחי. היו לי גם מנטורים ואנשים שליוו אותי, שבחרתי אותם נכון לדרכי. כשאני התחלתי לעבוד, בכלל לא הבנתי איך לחדור לאור. אני לא הבנתי איך אפשר בתוך הסערה, הדקיקה והמזערית הזאת שיצאה לך, להיכנס לשם ולעשות עוד מעבר שני. זה היה נראה לי בלתי אפשרי. הייתי בטוחה שזה פשוט בחיים לא יצליח, שאני לא אצליח לחדור עם הבלייד לשם ולעבוד. זה פשוט היה נראה מושלם אצל אחרות באינסטגרם, אבל אני אישית לא הבנתי איך אני הולכת לדייק את זה. כל מה שהייתי צריכה זה בסך הכל להבין איך אני אמורה להיכנס לתוך התעלה שיצרתי, לתוך הסערה הדקיקה הזאת, באיזה זווית, איך לחדור עם הלב, מאיפה להתחיל בכלל כדי שזה יצא מדויק. האם להתחיל מתחילת הסערה, סוף הסערה, מהאמצע? פשוט לא היה לי את הכלים והשלבים להבין ולדעת איך לעשות את זה נכון. ואת יודעת מה היה חסר לי הכי הרבה? עוד ליווי, עוד לימוד. כנראה שמה שלמדתי לא נחת לי טוב בקורס, וזה בסדר, כי אנחנו מגיעות לתחום שאנחנו לא מכירות, ואז נוחת עלינו המון המון ידע. אי אפשר לזכור את כל הדברים האלה ב4 ימים. תחשבי שאנחנו לומדות ב4 ימים תואר שלפעמים לומדים בשבילו 3 שנים. אני לא מגזימה, כי 4 ימים האלה הם מאוד אינטנסיביים, 4-5 ימים שלמדת, ואז כל יום נוחת עלינו כל כך המון אינפורמציה, איזה אור ואיזה סוג ואיזה להבים, ומלא מלא מלא דברים שאנחנו פשוט לא מצליחות לזכור את זה ב4 ימים. אני זוכרת שהגעתי מהקורס הביתה והלכתי לאיבוד, מה זה פיגמנט אורגני, מה זה מינרלי, ולמה אני צריכה לעבוד עם זה, ולמה עם זה. יש לי מחט של 16 פינים ו18 פינים וננו וכזאת. אימאלה, זה פשוט הייתה סבתוכה אחת שלמה, אבל זה לא אומר שבהכרח הבית ספר שלמדת בו לא היה טוב. זה לא אומר שאת לא בסדר. זה רק אומר דבר אחד, שאת צריכה להמשיך להתאמן, ללמוד, לצבור עוד ועוד ועוד כלים. תאמיני לי שזה בוודאות בסופו של דבר יצליח. זה לא פשוט לקלוט את כל הידע הזה בפעם הראשונה שנחשפת אליו. ברור שיש פה צורך בפרקטיקה אמיתית, באימונים. מה את חושבת? שלחדר כושר את הולכת בפעם אחת יש לך שרירים בבטן? ממש לא. זה אימונים על בסיס קבוע שאת צריכה לבצע. גם פה, היד שלך לא מיומנת לדבר הזה. יד לא מיומנת למנח יד שפתאום את מחזיקה ואת עושה פעולה שבחיים לא ביצעת אותה לפני כן. את צריכה ללמד את היד שלך לעבוד נכון. את לא יכולה לתאר לעצמך כמה אי הצלחות חוויתי, כמה פיגמנטים ניסיתי, והוצאתי מלא מלא כסף על ציוד ודברים וניסיונות וקורסים. את לא תאמיני, הלקוחה הייתה יוצאת מהטיפול, הייתי רושמת עם מה עבדתי, כמה צופפתי את השערות, כמה מעברים עשיתי, עם איזה מחט עבדתי ואיזה צבע, ואז בסבלנות חיכיתי 1.5 חודש עד שהיא תחזור לטיפול שני, ושם זה היה או כישלון גמור או הצלחה. אי אפשר היה לדעת למה לצפות. זה כאילו היו טיפולים אלא לא נודע. וככה כל חודש ועוד קורסים ועוד זה, ובתקווה שאולי הפעם השיטה שלי באמת עבדה. אבל זה לא היה עובד. זה לא היה עובד, את יודעת למה? כי לא הייתה לי שיטה נורמלית ולא היו לי שלבים מסודרים. ורק ברגע שפיצחתי את הדבר הזה והבנתי, שוב לקוחה חזרה עם החלמה טובה, שוב היא חזרה עם החלמה ושוב עם החלמה טובה, שם הבנתי שפיצחתי את השיטה. ולכן אני יצרתי את הקורס הדיגיטלי שנותן לך קיצור דרך, מקצר לך את כל התסכול שלי. קורס שיהיה כל הזמן לידך, ואת יכולה בכל ערב לפתוח אותו מחדש ולראות את השיעורים, ולשבת על השיעור של מנח יד ולטקס, שבו אנחנו נעבוד ביחד ונצייר ביחד את השערות, ואת תוכלי להסתכל איך אני עושה את זה ופשוט תדייקי את עצמך כל הזמן.
כל הזמן, ולאט לאט את תגיעי לרמה הגבוהה ביותר. בבית הספר שבו למדת, סביר להניח שחווית את מה שאני חוויתי. את מגיעה, המורה מתחילה להדגים על המודליסטית, כל הכיתה נאספת מעל המורה, את מנסה מתוך המלא בנות האלה לקלוט מה היא עושה, כשאת עדיין לא מבינה מה את צריכה באמת, על מה להסתכל ומה להבין ומה לזכור בראש שלך, כי את עדיין חדשה בתחום. את מוציאה את הטלפון, שולפת, מגדילה את המסך, מנסה לצלם מקרוב בזום את השערות שהיא מייצרת ואיך היא עושה את זה, בתקווה שאולי כשתגיעי הביתה, את סוף כל סוף תסתכלי על הסרטונים האלה, ושם ייפול לך האסימון. אבל לא, האסימון לא ייפול. הוא לא ייפול, כי צריך להסתכל את הדברים האלה כמה וכמה פעמים. ברגע שאת רואה אותם כמה פעמים, שם האסימון שלך נופל, כי בפעם הראשונה לא קלטת משהו, בפעם השנייה קלטת משהו נוסף. אבל כל האסימונים צריכים ליפול כדי שתביני איך מבצעים את זה נכון. אי אפשר לפתח מקצועיות ומיומנות ככה, זה פשוט בלתי אפשרי. בקורס הדיגיטלי יש לך הדגמה מלאה עם רזולוציה גבוהה, שבו את רואה צעד אחר צעד את כל מה שאני עושה כמה וכמה פעמים שאת תצטרכי. את תראי כמה פיגמנט לשים על המאחד, איך לאחוז את הבלייד נכון, באיזה זווית למשוך, איך לעגל את השערות, איך להיכנס לתוך המעבר השני בצורה נכונה ויסודית. וזה רק בהדגמה של המודליסטית. מה עם כל שאר הפרקים? יש לך המון פרקים שמדברים על המון נושאים, הבנה של האור, לאיזה עומק אנחנו חודרות, איך לדעת שאנחנו עובדות בעומק הנכון, איזה פיגמנטים נעבוד, איזה פיגמנטים טובים בשוק, עם מה מומלץ כן לעבוד, ואיך לא לבלבל אותך. אני בקורס הזה ניסיתי לפקס אותך ממש למטרה, ולא לפזר אותך לכל מיני דברים, כדי שתעלי כמה שפחות שאלות. וזה טוב בשבילך. את לא צריכה ללכת לאיבוד, בטח לא בשלב שאת נמצאת בו עכשיו שאת צריכה פיקוס ועזרה. את פשוט תלכי שלב שלב, פרק פרק, ואת יודעת, זה כמו לפזר לעצמך את השביל שמפוצץ בכל מיני עלים ועשבים, ואת רק רוצה לראות את הדרך ואת האור שבקצה המנהרה, אז זה כזה. הקורס הזה ייתן לך מענה מלא לכל תחום המיקרובליידינג שיש לך בראש. כשהיד שלך יודעת מה לעשות, זה יתרון הכי גדול שלך. את לא ניגשת לעבוד על האור, כל עוד לא בטוחה ב100% בזה שהיד שלך יודעת מה היא הולכת לעשות. וזה היתרון שלך בקורס הדיגיטלי שלי, שבנוי לפי שלבים ונותן לך את הביטחון בעבודה שלך. עכשיו אני רוצה להראות לך איך זה נראה בתוך הטלפון, וזה נורא נגיש ופשוט, את יכולה לראות את זה מתוך מחשב, מהטלפון, מהאייפד, מהטאבלט, בכל דרך שבא לך ונוחה לך, ואפילו על מסך הטלוויזיה אם יבוא לך. כך בעצם הקורס נראה על מסך הטלפון, כל הפרקים מחולקים באופן מאוד ברור. מכף היד, כמעט לא מתנועה כזאת לא נכונה. זאת תנועה לא נכונה. את שלנו אנחנו לא יכולים לעשות על גבות חזק כמה שתיכולה. כשהיא מופתעת, קודם כל אתם רואים שהגבה הזאת יותר עולה אצלה, כי יש פה יותר קפקוף. לסוג האור יש משמעות, אבל היא לא כל כך משמעותית כמו בטיפול מיקרובליידינג. טיפול מיקרובליידינג לא יכול להיות מבוצע על אור שומני. לא שלא יכול להיות מבוצע, אלא פחות מומלץ שהוא יהיה מבוצע. אני מזמינה אותך להצטרף, ואם יש לך שאלות, מוזמנת תמיד להשאיר לנו פה את הפרטים שלך בתחתית הדף, ונחזור אלייך בהצלחה.